אז אנחנו נדבר על, קודם כל, מה המיוחד באותות שקדוש ברוך הוא עשה למשה. אחרי זה אנחנו נדבר על, על המיוחד בלילה הזה, מה המיוחד בלילה, כחצי הלילה. ואם נספיק, גם משהו קטן מענייני המחלוקת של רב ושמואל, בענייני מתחיל בגנות ומסיים בשבח. כן, אז בואו נתחיל מענייני האותות. כן, מה זה האותות? כן, אז אומרת, הרי כתוב בתורה, שהשם עשה למשה שלושה אותות, כן, את העניין של הנחש, את העניין של הצרת, את העניין של הדם. כן, ואז אומר הנתיבות שלום, באותות זה המתה. כן, אותות זה המתה, כן? שאני אומר, באותות מופתים, מה זה אותות? האות זה המתה, כן? כמו שנאמר, זה על פי המדרש, כמו שנאמר, ואת המתה הזה תיקח בידיך, אשר תעשה בו את האותות. כן, זה חלק מהאגדה, נכון? שאומרים, מה זה באותות? האות, בעיה הידיעה, זה המתה. כן, וצריכים להבין, נכון? יש לדקדק בעניין האותות, דכתיב, ויען משה ויאמר, והן לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו, לא נראה אליך השם. כן, זאת אומרת, בעצם משה רבנו הרי מפקפק באמונה של עם ישראל, נכון? הוא אומר, הם לא יאמינו לי, ואז צריכים להבין, למעשה, מה הפתרון של הקדוש ברוך הוא בעניין הזה של האות. ויאמר אליו השם, מה זה בידיך? ויאמר מתה, כן, וגומר. עד והיה הם לא יאמינו גם לשני האותות האלה, ולא ישמעו לקולך, ולקחת בימי היאור, והיו לדם. כן, זאת אומרת, צריכים להבין, יש להבין, ראשית, ממה חשש משה, ואין לו יאמינו לי. מה זאת אומרת שהוא חשש? איך משה רבינו, שהוא בעצם סנגורם של ישראל, הוא אפילו בחטא העגל, מכהנה מספרך שחטא אבטר, כן, איך הוא בעצם כביכול לא האמין שהם מאמינים, כן? לא האמינו. ומדוע הוא חשד בפני ישראל שלא יאמינו לו ולא ישמעו בקולו. כן, צריך ביאור, אומרו, מה זה בידיך? ויאמר מתה. מה המשמעות בשאלה ובתשובה? כן, הרי מה זה, מה הוא שואל אותו? הרי יודעים שיש מתה, מה הוא שואל אותו מה זה ומה הוא עונה לו מתה? כן, שואל את משה רבנו, מה יש? הוא אומר לו מתה. שמה כל השאלה בתשובה הזאת? קח את מה שיש בידיך, כן, זרוק אותו, יהיה לנחש, שקח אותו. קשה כמו מתה, לא? מה? כמו שאומר, הוא ישר וקשה. זה גם רעי, כן, יפה. נראה, אנחנו נראה מה המשמעות של המתה, זה מעניין. הרי זה דבר הנראה לעיניים שהוא מתה, מה הוא שואל אותו, מה זה? והוא עונה לו מתה. בשביל מה צריך שאלה ותשובה בעניין? כן צריך ביאור מה המשמעות האותות, ומה עדיפות האותות זה על זה, כן? הצרת, המתה, אדם, כן, מעניין. שאם לא יאמינו לך ולא ישמעו לכל האות הראשון, ויאמינו לכל האות האחרון. והיה אם לא יאמינו גם בשני האותות האלה, ולקחתם ימי היאור, והיו לדם. כן, יש לבאר העניין ששני האותות הראשונים שבו כבתחילה, שהנחש הרי שב להיות מתה בכפו, כן, הוא שב להיות, כן? וידו שבה כבשרו. ואילו מימי היאור שנהפכו לדם, נשארו כך ולא שבו להיות מים כבתחיל. כן? זה היה לנו איזה פרשת שמות, זה הפירוש, המאמר של שבית בפרשת שמות. כן, זה... למה השלישי, זה בעירה. למה השלישי, לא, זה שמות. למה השלישי, אדם לא חזר להיות... כן, אתה זוכר? המים, כן. טוב, אז בואו נראה. אנחנו בכל מקרה מדלגים. יפה, אנחנו מדלגים. מדלגים בכל מקרה עליו יש לומר. בזה יבואר, הנה, אז בואו נראה מצד שמאל. בזה יבואר, בכל מקרה זה, אנחנו נעשה את זה בדילוג. בדילוג, אני כבר לא זכרתי אם ראינו את זה, לא, בזה יבואר. קפיצה בדילוג. כן, נעשה בדילוג, בדיוק בדילוג, ובזה יבואר מצד שמאל, בזה יבואר. עניין הכתוב, ויאמר לו, מה זה בידיך? דהנה היית בספרים הקדושים עניין מקל ומתה, שהם שתי בחינות מנוגדות. הנה מה שאיב ניסה להגיד משהו מסוים, מה זה מקל ומה זה מתה. מקל הוא מעולם החורבן. כעניין מקל חובלים, ואילו מתה הוא מעולם הבניין, שעליו נשענים. כן, איזה יופי של חילוק בין מקל לבין מתה. זאת אומרת, שואל אותו, מה זה בידיך? אני חייב להגיד לו, מקל. זה מקל. מה אומר לו? אומר לו, מתה. מה שעסקים נשענים עליו זה מתה. כן. נכון? ונבנים, נכון? נכון, מתה. ומשתמשים במקל כדי להרוס,
נכון, ומטה כדי להישען. המקל והגזר, המקל והרעקים. כלב, לא מקים המטה. אפשר להגיד המקל והמטה, במקום המקל והגזר, המקל והמטה. אתם רוצים מקל או מטה? פרעה שואל אותו, מה זה המקל הזה? מה אתה יודע, מקל? מקל חור. כן, כן, בדיוק, בדיוק. זה מקל וחור. יפה, מה אני כלב, הוא באמת כלב. תכף אנחנו נראה את זה, הוא באמת כלב. לפי ה... וואו, זה התקשר, טוב נראה בהמשך דוד, זה התקשר לשיעור אתמול לגבי הכלבים והפיקומן. זה מעניין. אבל טוב, נראה את זה בהמשך. בכל מקרה, זה מאוד מעניין באמת שהמקל והגזר זה המקל והמטה. כן? בסדר, זאת אומרת, יש לנו בעצם, השאלה היא מאוד עמוקה. מה זה בידיך, זה בעצם אומר, מה אתה... אבל איפה מוזכר המקל? אתה מטה מוזכר. לא, ברור שלא. הוא שואל אותו מה זה בידיך. אוקיי. מה זה בידיך? מה תענה? או מקל או מטה. זאת אומרת, מה משה רואה פה? בניין או חורבן? כן? זה בעצם העניין. ובעומק, ודאי שמשה רואה פה בניין. זאת אומרת, אינו האמינו לי בכל עניין הזה, זה תכף נראה מה זה, אבל באופן עקרוני... מה הוא אומר גוליית? מה אומר דוד? כלב, אני, זה בא אליה במקלות? יפה מאוד, כן, בדיוק. כלב זה הולך עם הכל, ופרעה באמת, במשל, אנחנו נראה את זה במאמר הבא, הוא באמת משול ככלב. כן, בהחלט, אבל באמת פה זה המטה, כי המטה מכוון לעם ישראל. ובאמת, אפשר לומר שיש פה גם שתי משמעויות. מקל המצרים, מטה לישראל, הח למצרים, רפו לישראל. אתם יודעים, כל מכה זה היה מכה למצרים ורפו לישראל. אז בעצם יש פה שתי הבחינות. מה עונים משה? מטה. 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 ודאי. משה רבנו רואה פה את המטה, כי משה רבנו שמדבר על עם ישראל פה, הוא לא מדבר, אני יודע שנראה את זה, אבל הוא לא מדבר פה על זה שאין להם אמונה, אלא שהשאלה היא, הוא מדבר בעומק, אם הם מאמינים, שבמצבם, הנוכחי, במצב של על סף הענון, שער הענון, האם במצבם הנוכחי אפשר? זאת אומרת, משה רבנו פה לא פיקפק באמונה הבסיסית שלהם, אלא משה רבנו חשב שאולי במצב הזה שיש, צריך פה להעיר את הקוסטה דחיותה שנשארה בצורה אחרת כדי להוציא אותם, כן? בכל מקרה הוא אומר מטה, וזה בעצם העומק של כל העניין. כשהוא אומר מטה, בעצם אומר, משה רבנו אומר, אני מבין שיש פה בניין, יש פה הישענות, יש פה גאולה, כן? וזה ששאלו הקדוש ברוך הוא מה בידו, מטה מעולם הבניין או מקל מעולם החורבן? זאת השאלה האמיתית שיש פה. וכשאומרים מטה יהודה או מטה, זה מאותו פרש? נכון, בטח. לא, כן, כי למעשה מטה זה גם מנהיגות. זה גם מנהיגות, זה גם, כן. הרי מטה זה גם שבט. זה התורן שמרימים את הדגל? לא, מטה זה לא תורן. מטה זה נראה לי כמו... מטה זה מקל הנהגה גם. זאת אומרת, המטה הזה זה גם הנהגה, כן? כן, זה... מטה. אומרים ש... זה פיקוד, כאילו. כן, זה פיקוד. אומרים הרי... הוא מטה את לב העם, מושך אותם לפה. יפה, יפה. להטות אותם אחריו. כן, אומרים שדבר אחד לדור, דבר זה מנהיג. אז אומרים שיש מנהיג אחד לדור. ולא שניים, כן, בהחלפה של משה ויהושע, אבל המטה שייך למנהיג. יש קשר בין שני מובנים, אני מחכה. בין מה? בין מטה למקל? בין מטה של רד ומטה של הדקוורטרס. אה, הוא אומר, ודאי. ודאי, ודאי, זה הנהגה. מי שיש לו את המטה, המטה זה בעצם ההנהגה שלו, הוא מטה את כולם אחריו. כן, מטה המפלגה זה בעצם... כן, זה בעצם לוקח את המפלגה, כן, כן, ודאי. מטה זה אלה שהם המנהיגים. המנהיגים, ודאי, ודאי. המטה הוא ההנהגה, המטה הוא מעולם הבניין, מעולם ההנהגה. ודאי, כן, מטכ"ל, בדיוק, בדיוק. המקל זה, כן. כמובן שאותו מטה שימש כמקל ביחס למצרים. זאת אומרת, זה בדיוק העניין. זאת אומרת, אותו מטכ"ל משמש גם כמתכנן הפעולות לגבי להקות על האויבים, כן? כן. ויאמר, מטה, היינו מעולם הבניין. זאת אומרת, שואל אותו מה יש בלך ביד? אומר, מטה. פרש אומר, מטה, הוא אומר, אני עכשיו יודע שזה עולם הבניין. אני פה בעולם הבניין. בונים. ויאמר, השליחי ארצה, שישליך אותו בתוך הארציות, והיא לנחש, מקור הסיטרה אחרה, שהנחש שורשו מעולם החורבן, שאינו מפיק שום תועלת. ואינו כי אם מזיק. זאת אומרת, המטה הזה נהפך לגמרי להיזק. זאת אומרת, זה לא מטה או מקל שבמקל... אה? כי אם מזיק. כי אם מזיק. כי אם, בסך הכל מזיק, לא יותר מזה. זה מה שיש, כן? כי אם מזיק.
זאת הוא בסך הכל מזיק. זאת אומרת, כשאמרנו מקל או מטה, אז לפחות במקל יש, יש, איזה, יש תועלת, כי הוא מקל לאויבים. אבל נחש מה יש בו? כלום. לכאורה, כן? אז בעצם, כי היא מזיק. והיינו שהקדוש ברוך הוא הראה לו, שאפילו מטה השייך כולו לעולם הבניין, הרי כאשר נופל בארציות, נהפך הוא לנחש מקור עולם החורבן. זאת אומרת, גם כשנמצאים בעולם הבניין, צריכים להיזהר, אומר, ליפול, לא ליפול בארציות, זה בדיוק העניין. כן, זה מתקשר כמובן לכל הגלות מצרים. זאת אומרת, המצרים, המצרים, כל העניין של שער הנון. זאת אומרת, גם כשיש פוטנציאל לבניין גדול, הרי כשכל העסק הזה הוא סגור בעולם הבניין, הארציות בלבד, אז הוא עלול להיות מקור לחורבן. זאת אומרת, אותו מטה הופך להיות נחש, וזה באמת משהו מיוחד מאוד, זאת אומרת, הוא הופך אותו לגמרי מצד לצד. כן. רק תסביר לי, מה המובן שהארציות בבית? בארציות הזאת זה ניתוק מהקדוש ברוך הוא. זה בעצם המובן. זה מה שמתכוון פה. אוקיי. כן, לא במובן שאתה מתעסק בעבודה בזה, שזה, אלא הכוונה היא שהוא מנותק מהקדוש ברוך הוא. ושוב אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלח ידך ואחוז בזנבו. וישלח ידו, ויחזק בו, ויהי למטה בכפו. צריכים להבין לפי זה מה קורה פה עכשיו. זאת אומרת, הוא נהיה לעולם החורבן, וזה כבר בזנב, הוא חוזר להיות מטה. זה כבר בפאות. כן, זה כבר בפאות, אבל זה סלונים, זה לא ברסלב. אני זוכר לך את זה, אני אומר את זה לא. אבל גם רמז כללי, למה שאדם מסוגל על כל נושא של תשובה או שינוי בחיים. כן. תלוי בך, ותחזיק את המטה. באותו רגע, אתה יכול לתפוס את הנחש בזנבו, אתה הופך אותו חזרה למטה. כי הוא אומר שהכל, למעשה, משהו הרעיון פה, שהכל טוב. ברגע שיורד לארץ, גם נראה זה ההפך הטוב, תמצא בו את הנקודת הטוב, תחזיר אותו. תפוס אותו במקום. היום אנחנו נמצאים באיזה עולם שהכל נעשה אוטומטי. כמו שמעתי שצילמו איזה אוטו אוטומטי כדי שיעשה תמונה. אז אמרו, לא, גם בן אדם עושה תמונה. מרוב שהכל אוטומטי, אז אתה מפסיק לחשוב, אתה מפסיק לקחת אחריות. הכל זה נעשה, אתה כבר לא יודע, כן, זה שם הוא עשה. ההודעה לחלשה, אתה צריך כלום לצאת מהבית, זה חלק. יפה, זה לקחת, זאת אומרת, האחיזה בזנבו של הנחש זה בעצם לקחת אחריות בתוך עולם הארציות. אמרתי את זה בתפילה בבוקר, שכנראה המעבר הזה לא יעזור כלום, תמיד אנשים זה קשה. אתה רואה, אומר לי, מה, לא הצלחתי לעקום לנץ. אמרתי, לא, אבל... זה מעבר כאילו, אבל... כן, בדידי אבו, בדבר לעשות, זה... עכשיו צריך לקום בצבא משמעו, ולזה אתה מישהו אומר לך משהו. אבל יש לנו את הכוח הזה, רצה. ברור, ברור. מה אתה אומר לי? אתה אומר לו כאן, אתה נחש בזנב. זה לא יקיש אותך, אתה תכניס אותו בזנב. תכף נראה, אני חושב שהוא ידבר על זה, אבל אולי זה בהפך. זה ההפך מההיגיון הרי. זה כאילו, זה מראה להפך. זה מראה, זה חלק מההפך. זה חלק מההפך. אז בואו נראה, כן. זה לא דומה לעמלק שמחליש את הזנב של ישראל. מבחינת עמלק. כן. יפה, זה גם יכול להיות. גם, ויזנב בך, יפה. יפה. יפה, ויזנב בך, יפה. יפה מאוד, המלכיות. יכול להיות, זה גם מצוין. זה מה שעושים זה גם עושים זה את התפילין, נכון? את החוטים האלו שתופרים, זה מזנב של סוס. זנב של סוס, לא פרה, סוס זה עושים את הקשת של הכינור. כן. את הקשת של הכינור עושים מזנב של סוס. את ה... כן, כן, זה גם, כן, כן. המשמעות... אבל בעיר העתיקה מחויב שזה מזנה של סוס. לערבים. וישלח ידו ויחזק בו ויהי למטה בכפו שחזר להיות מטה מעולם הבניין. המשמעות בזה, הנה מה שניסינו להציע, בוא נראה מה הוא מציע הרבי מסלונים, מה המשמעות של כל העניין, שדבר שביסודו הוא טוב בבחינת העצם, זאת אומרת העצם שלו הוא טוב, כן, כמו שאמרנו הנשמה, הנשמה היא בבחינת עצם של טוב. אמרנו שיש במקום בנשמה, קוסת דחיותה, הנשמה שבנשמה אי אפשר לפגור. אז הוא אומר, זה מה שהוא טוב באמת ביסוד, בבחינת עצם, ונפילתו אינה אלא בחינת מקרה. המקרה זה הנפילה. זאת אומרת, העצם הוא טוב, המקרה זה הנפילה, לא הפוך. הוא לא במקרה טוב, הוא כל הזמן, אלא זה שהוא נופל. אנחנו, זה כבר אלינו, אנחנו במקרה נופלים. ואת המקריות, הרי איך נופלים? הקדוש ברוך הוא אומר, אם אנחנו לא בסדר, אין בעיה, לא אשגיח. לא אשגיח, אז אתה נתון למקרה. אנחנו נותנים למקרים, מקרים. מתחילים כל מיני מקרים. אז זה באמת במקרה, כי הוא כאילו מסיר את ההשגחה, אבל בעצם, הוא טוב. ברגע שיש את החיבור לקדוש ברוך הוא, אמרנו, ברגע שלא נופלים לארציות, לניתוק מהקדוש ברוך הוא, אז יש את החיבור. אז הוא יכול לשוב לשורשו, ומקורו להפוך בחזרה לטוב. זאת אומרת, זה בעצם מה שמראה שאצלנו, מה שנראה כנחש, הוא בעצם לא נחש, זה בדיוק העניין. לכן אתה יכול לאחוז אותו בזנבו, לא יקרח כלום.
אומרת, מה שנראה לנו נחש, המטה הרי נהפך לנחש, איך זה יכול להיות? הוא מטה, העצם שלו, הוא מטה, הוא מעולם הבניין, מה זה נחש? הוא לא, אין בעיה, הוא נשאר מטה. תאחוז אותו בזנבו, הכל בסדר. זה בעצם המשמעות, זה המשמעות של לאחוז אותו בזנבו. זאת אומרת, זה גם מתקשור למה שאתה אמרת, בהיזנב בך. זאת אומרת, בעצם תאחוז אותו, תיכנס ותעשה עבודה, נעשה עבודה, ואז אנחנו מחזירים אותו לעולם הבניין, כי המטה במקור הוא מעולם הבניין. כמו דקתה במשלי, שבע יפול צדיק וקם, שהצדיק אפילו אחר שנכשל הרבה מאוד פעמים, יכולנו לקום. משום שהצדיק הוא עצם הטוב, ונפילתו אינה אלא במקרה. לכן המטה הוא מטה, וההפיכה שלו לנחש, הוא משליך אותו בעצם, ההשלכה זה כאילו, כביכול הקדוש ברוך הוא משליך אותנו, אם קורה משהו לא טוב, אז עוד פעם, זה במקרה, במובן הזה שאנחנו יכולים בחזרה לקום ולהיות מטה. ועל כן יכול לשוב לשורשו למעמדו, אבל ברשע כתיב ורשע באחת ייפול, היות ששורשו בחינת עצם הרע, וגם כאשר מתעלה, אין זה אלא על דרך מקרה. על כן באחת ייפול. לכן, רשע באחת ייפול ונגמר, הוא בעצם נופל ולא קם, צדיק שבע ייפול וקם, זאת אומרת גם אם המטה שלו נהפך לנחש, פשט, אוחז וקם. גם אם זה קורה עוד פעם, אוחז וקם, כי הוא בעצם מטה. ואתה צדיק. הוא אומר פה, הוא אומר למשה, תסתכל בשורש של הדברים. כן. אם השורש טוב, אתה יכול לפותר מטה. בדיוק, וזה גם מתקשר אם אינו יאמינו לי. ואת אם השורש טוב, אז האמונה, הקוסטה דחיות, על מה שדיבר הרבה פעמים, האמונה הזאת נשארת כל הזמן. זאת אומרת, זה לא נפגם. שלא לפחד מנ זה האמונה עמוקה. האמונה העמוקה היא שגם שאנחנו במקום אחר, להבין שבשורש אנחנו מטה. אנחנו מטה ואנחנו לא נחש, זה בדיוק העניין. והנחש שהוציא את האדם מגן עדן, זה בעצם היה בדיוק העניין, זה היצר הרע הרי. זה בעצם היצר הרע שאומר לך, אתה לא טוב, אתה לא זה, אתה לא זה, אין לך סיכוי, אין לך... זהו. ואז, כן. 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 וזאת... טוב, אתמול היה באמת... מזל שהוא קיים, אחרת אתה לא את החיים. זה לא המנוע של החיים. אני נותן לך את הקונטר. אתמול באמת, עולם הבניין ועולם החורבן, זה נורא מעניין, היה אתמול, רק להזכיר במשפט אחד, את היום לימוד לזכרו של אברהם ביין. אז באמת אתמול, בשיעורים היה באמת, היה שיעור אחד שהראה לנו שכל הסדר הוא בעצם, הרקע שלו זה חטא האחים ויוסף, בעצם איזה עולם החורבן, מה שנקרא, איך אנחנו רוצים לצאת מהחורבן. בשיעור השני של הרב חיים מרים, שכל הסדר זה בעצם, ברקע זה קורבן פסח, זאת אומרת, זה עולם הבניין. בעצם יש פה שני הדברים, זאת אומרת, אנחנו בעצם בכל הסדר, אנחנו נמצאים בין עולם לצאת מעולם החורבן, ולתקן, ולהגיע לעולם הבניין. זאת אומרת, זה ממש מתקשר גם לכל המהלך של ליל הסדר. זה מאוד יפה היה. וזאת הראה הקדוש ברוך הוא למשה באות המטה, שאף אם המטה מעולם הבניין, נופל בארציות ונהפך לנחש מעולם החורבן, כן, כמו שקרה בעצם לאחים ויוסף, אני אקשר את זה באמת למה שדיברנו אתמול, כן, זה בעצם, פתאום היה עולם החורבן, כל מה שקרה שם, ו... כן, מה זה, והקנאה, וכל העניין הזה, אף על פי בבור, והנחשים היו בבור, והנחשים הקרמים יש בו, איזה יופי, זה ממש מתקשר, אבל הנחשים הקרמים יש בו, בדיוק, אף על פי כן, כיוון ששורשו הוא טוב, מעולם הבניין יכול לחזור שוב לשורשו, וזה התיקון, זה התיקון העצום, של האחדות, שבעצם מובילה, ולילה הסדר במיוחד, עם ארבעת הבנים, ועם כל העניין הזה שכולם מאוחדים, למרות הכל, זה בעצם התיקון הגדול. כן, אומרים שיש את הראייה, כן, ויראו אחיו, ויראו אחיו, כן, הראייה שם, כי אותו, הראייה שמובילה לעולם החורבן, כן, ואז אומרים שבמתן תורה, כן, כתוב, העם רואים את הקולות. כן, אותה ראייה שהובילה שם לעולם החורבן, הראייה הזאת הובילה לעולם האחדות וקבלת התורה, כן, זה... ולכן יעקב, שהוא מכניס... שאלה באיזה עין אתה רואה? כן. לכן יעקב, הוא מכניס משפטי, הוא אומר לכולם, כאחד כנסה כרופא ושימון יהודן, הראייה והשמיעה. יפה. השמיעה ושמיעה, יפה, יפה, יפה. וכמו כן, כלל ישראל. מכיוון שהם שורש הטוב, למרות שהייתה הקנאה והיה את כל העניין הזה שגרם למצרים, למיצרים, ולזה שמשה רבנו חשב ולא יאמינו לי, שבכל זאת הם שורש הטוב, השורש נשאר טוב, העצם נשאר טוב, שהם חלק אחד ממעל, אם הם חלק מהקדוש ברוך הוא, אין פירוד, בחלק של הקדוש ברוך הוא אין פירוד, הנשמה היא חלק ממעל, מכיסא הכבוד, לכן אין פירוד.
לכן בלשמות כולנו אחד. כולנו, כל עם ישראל זה אחד. כי כולנו חצובים מכיסא הכבוד, הנשמה. לכן בנשמה כולנו אחד. הרי אף שהם נמצאים במצב כה שפל וירוד, שיש מחשבה הם לא יאמינו לי, עליהם נאמר שבע יפול צדיק וקם, ויכולים הם לחזור שוב לשורשם, לתפוס את הנחש בזנבו, להוציא את הנחשים מהבור, ולמעשה לחזור להיות אחד, להתחבר ביחד עם הקדוש ברוך הוא. תראי, זה עונה על השאלה השנייה, ועדיין לא עונה על השאלה הראשונה. יש שני שאלות פה. ראשית, מה חשש משה והם לא יאמינו לו? כן, אז נכון, אני דילגתי. כן, אז דילגתי, רק אמרתי... הוא נותן את המשמעות... כן, אתה צודק. דילגנו על זה רק, לא רציתי להיכנס לכל הדברים, אבל רק במילה אחת הזכרנו, שמשה רבינו חשש מזה שהם כבר איבדו את התקווה, את התקווה לגמרי, זאת אומרת, הם מאמינים, אבל הם לא מאמינים שמאמינים, זה בעצם, זאת אומרת, הם כבר לא מאמינים בזה שהם מסוגלים. משה לא היה מתרעם כמה שנים אחרי שהוא ברח מפרעה? 40 שנה. כן, כן. כמה השנים הזה עבר? 40 שנה עברו? כן. אז המגע האחרונה שלו עם בני ישראל, לפני שהוא ברח וניתק הקשר, היה מאוד מוכזב. יהודי אחר רוצה להרשין עליו לפעמים. כן, אבל זה לא היה הכיוון שלו, זה... הכיוון שלו היה במובן של, לא של האכזבה, אלא של החשש מפרעה, כן? זאת אומרת, הוא פשוט ברח מבחינה פיזית, הוא לא התייאש, לא התייאש אחרי שהיהודי, כן? זה לא היה, אבל זה נושא אחר בכל מקרה, אבל הוא לא התייאש, הוא ברח בגלל בעיה פיזית, הוא לא יכול להישאר שם. ואחר כך נתן לו את האות השני, כן? אחרי האות הראשון הזה, של המטה, אמרנו, מעולם הבניין, מעולם החורבן, נראות לו, שבעצם גם בעולם החורבן יש את עולם הבניין, גם כשיש נחשים, גם כשיש חשש שכבר הם בתוך המצרים, במובן שכבר אין להם סיכוי, אז מרגע יש להם סיכוי. ואחר כך נתנו את האות השני, כדכתיב, ויאמר השם לו, עוד הווה נא ידך בחיקך, ויבא ידו בחיקו ויוציאה, והנה ידו מצורת כשלג. פירוש, גם אם לא יאמינו לאות הראשון, שיתענו כי עניין זה שייך רק בדומם, אבל באנשים בעלי בחירה, אם הגיעו כבר לבחינת מיטה, שהם חייבי מיטה בידי שמיים רחמנא ליצלן, אז אף אם הם היו משורש הטוב, הם ביכולתם שוב לחזור. הנה, זה היה חשש של משה, זה כבר מתקשר למה שאתה שאלת. או זה בדיוק העניין. זאת אומרת, בסדר, זה מטה, זה משהו דומם, אבל אנחנו אנשים. הגענו למצב כזה שכבר זהו, כבר אין מה לעשות. כן! וישראל במצרים, זה בדיוק העניין, הרי היו משוקעים בממתי את שערי תומה. והללו והללו עובדי עבוד עזרה, כמו שאומרים המלאכים, הרי כל המדרש הזה, אין. אם כן, איך יוכלו, איפה לחזור אל השורש, איך אפשר? איך אפשר? בסדר, זה מטה, המטה בסדר, אולי בדומם אתה יכול לעשות את זה, אבל אנשים, אם יש להם בחירה, זה לא מטה. הבחירה שלהם הייתה לכאורה, זהו, נשאר במצרים. הם החליטו להיות כך. כן. ועל כך, הרי המלאכים אומרים, זה... אומרים להטות את הבחירות. להטות. תמיד מתאים. כן, כן. יפה. הטיית הבחירות, הטיית, אני אומר הטיית, נכון? ועל כך נתן הקדוש ברוך הוא את האות השני, והנה ידו מצורת כשלג, שהוא בחינת מיטה. ומצורה חשוב כמת, כן? כשהרי כתוב שוימות פרעה מלך מצרים, אז אחת הדעות שהוא הצטרע. ויאמר השב ידך על חיקך, והנה שבה כבשרו. שחזרה שוב אל השורש, בחינת תחיית המתים. והראה הקדוש ברוך הוא בזה שאפילו אם הם בחינת מיטה, יכולים הם לשוב לשורשם, כיוון שהשורש שלהם הוא טוב. וגם זה בכלל שבע יפול צדיק וקם. זאת אומרת, גם זה, זאת אומרת, זה עוד יותר קיצוני. זאת אומרת, הוא הולך עם משה רבנו, הרי בסוף היאמן העם, כן, בסוף כתוב היאמן העם. בעצם יש פה סנגוריה גם על משה רבנו וגם על עם ישראל. משה רבנו באמת, מנקודת מבט שלו, ראה בהם כבר כמתים. זאת אומרת, זה... אומר, המלאכים ראו בהם. זאת אומרת, משה רבנו והמלאכים הרי נפגשו במעמד הר סיני. אז מה משה רבנו, הוא לא יותר, הוא לכאורה במצב הזה קרה, הוא לא יותר טוב מהמלאכים, המלאכים אמרו אלה ואלה עובדי עבודה זרה, אז גם משה רבנו אמר. זאת הוא לא ראה את ה... אז הוא אומר לו, גם אם הם מתים, יש תחיית המתים. וזה הקוסט... הבחירה ביד היא בעצם, היד שוחזת במטה. כן, אבל מעבר לזה, אם הם מתים אין להם בחירה כבר. ויש לך את היד... הוא לא יכול להזיז את היד. היא יכולה להשתנות. כן, בחירה, כי... כן, כן, כן. המטה זה משהו חיסוני, היד יותר שייך אליך, כן. זה רע יותר שורשי. נכון, הידו, כן. כן, נכון, נכון. כתוב ותשלח את ידה, נכון? ותשלח את ידה ותקחו. היא שולחת, כן. ואדם זה עוד יותר, זה כבר ממש סלק. נכון. זאת אומרת שהם יצאו מצרים כמו צינות, כי יעשו דרית מילה גם. כן, כן, כן.
ודאי, כאילו נולדו. זאת אומרת, התחיית המתים, זה בדיוק העניין, וזה מתחבר מה שאמרנו, שיש מצב של קוסטה דחיותה. קוסטה דחיותה זה איזשהו שורש, הוא משווה את זה לזרע, כשאדם זורע זרע באדמה, אז בעצם הזרע הזה נעלם, ואחרי זה יוצא השיח, או העץ. אז הוא אומר, בעצם, כביכול הם היו במצב הזה שהזרע כבר נעלם. כאילו, אתה לא רואה כלום, אבל בעצם יש איזה קוסטה, איזה משהו, איזה שורש חיות שעדיין נשאר. זו תקווה נורא גדולה. בימינו קוראים את זה בעינינו. בעינינו כל מיני גלויות שעולים ועלו ועולים, וכל הזמן, אין קוסטה, איפה הם? מה הם? איפה הם כבר נאבדו לגמרי? ופתאום זה מתעורר. פתאום זה מתעורר. כן, בדיוק השבוע... קטע של גיור מאוד. כן, בדיוק השבוע ראיתי איזה כתבה על יהדות רוסיה. הנה, על הרב שמעון שהגיע לארץ. כמה גרים יש בגוטמלה? ברוסיה, שהם הרי הקנטוניסטים שלפני כמה דורות, הרי הקנטוניסטים ברוסיה, זה טרגדיה נוראית, הרי הם היו בנים של אדמו"רים ורבנים ומה לא, ולקחו אותם בכוח לצבא, ולאט לאט שימדו אותם. ועכשיו מספר הרב של רוסיה, נפתחים שם בית כנסת אחרי בית כנסת, פתאום אנשים מתעוררים. עכשיו, בימינו, ברוסיה הזאת, האתאיסטית, האנטי-יהודית, נפתחים בית כנסת אחרי בית כנסת, נשיא רוסיה מגיע לבקר בתי הכנסת. זה פשוט, זה לא יאמן. זה ממש פתאום להגיד, זה דבר שלא היה בו כלום, הם היו כמו מתים לגמרי, הם היו כבר... אין כבר, היהדות שנאבדה, וההתעוררות התחילה עוד אצל האדמו"ר מייסד דרך חסידות חב"ד, כמובן, בנתניה. אבל בימינו רואים, זה פשוט לא יאמן. אם נשווה את הסיפורים, את הרדיפות שהיו אז, ממש רואים איך הקוסטה דחיותה הזאת פתאום מתעוררת, כן? כן, גם בארץ כמובן, שיש אפשר הגיור וכל העניין הזה, כן? כי זה אנשים שבאו בעצם משורשים יהודים מאוד חזקים. אז זה דוגמה למה שהיה אז. זאת אומרת, בעצם הם יצאו כאילו מתחיית המתים, כאילו הם יצאו כאילו היו מתים, נולדו מחדש, ברית מילה וכן הלאה. זאת אומרת, זה בדיוק העניין, ממש התגיירו, דיברנו על זה כמה פעמים, הם עברו או נולדו מחדש, ממש לידה, או גיור, שהם כאילו ממש מחדש, גם מבחינה רוחנית, גם מבחינה פיזית. וזה באמת העניין של הצרת, זאת אומרת, זה עוד יותר ממתה, כי זה לא רק ליפול ולקום, אלא זה כביכול למות ולחיות. סליחה, בעצם הברית מילה הזה שנעשה לכולם בעצם אומר שהם כבר ממש היו במצב שהם כאילו כמעט ולא היו יהודים, לא? הם התגיירו. הם התגיירו. קורבן, קורבן מילה, והרצאת דמים, גם מעמד הר סיני אותו דבר. כן, בעצם... כן, היה שם קורבן. כן, קורבן. כשלג, לבן כשלג, למה גם כשלג? מצורת כשלג, אתה אומר. כשלג זה שיא הלובן, לכאורה. שיא הלובן, שלג זה שיא הטהרה. אפשר לקחת את זה לשיא הטומאה, שיא הטהרה. כן, לא, הרי אנחנו אנשי גוש עציון, יודעים מה זה שלג, לא אומרים לו השנה, אבל זוכרים עוד. אז כשהשלג יורד, שהוא יורד בפעם הראשונה, זה טהרה, זה משהו לא רגיל, זה לגמרי טהור. זה הדימוי, הדימוי של השלג הוא בעצם סמל הלובן, סמל ה... כן. ובאור עניין האות השלישי, דהנה מצרים הייתה גרועה שבתומאות באותו הדור. זאת אומרת, האות השלישי, עם אדם זה כבר הולך על המצרים. כמו שנקראת ערוות הארץ, מקור התומאה והזוהמה. נזכור, האות השלישי זה כבר לא חזר חזרה, המים נפחו לדם וזהו, לא חזרה. כמו שכתב, כמעשה ארץ מצרים לא תעשון, ולכן אם לא יאמינו לשני האותות האלה, משום שיתענו כי כל העניין הזה שאפשר לחזור אל השורש, שייך רק בתומאות שאינן כל כך גרועות. לא הסתדרו להם? לא למצרים, האות הזה, האות הספציפי הזה למשה. כן, למצרים זה חזר במכת דם, אבל האות למשה שיהפכו המים לדם, הרי מה זה, כן, זה לא כתוב שזה חזר. היה שם איזה מים שנפכו לדם, וזהו. אז אומרים, בתומאות, היו אומרים עם ישראל, שני האותות הראשונים, זה רק בתומאות שאינן כל כך גרועות כתומת מצרים. אבל הם השקועים כעובר במאה בהמה, בכל ממתת שערי תומת מצרים, להם אין דרך לצאת מתומעה נוראה הזו. זאת אומרת, עדיין אולי מישהו יכול להגיד, שמע, הבנתי עם המתה, הבנתי את תחיית המתים, אני כבר אחרי זה. אנחנו כבר מתים. נגמר, אין תחיית המתים, זה מצרים. זה להבדיל, זה אולי אפשר להגיד, כמו השואה, כמו השואה. אנשים היו, שם זה היה פיזי, במצרים, אגב, זה לא היה דווקא פיזית, אלא מדברים על רוחנית במצרים, מדברים רוחנית. גם פיזית היה, אבל זכרנו את השומים, ואת הזה, אף אחד לא יגיד על במכונות הריכוז, זכרנו את השומים. אמרו שלא יש שערים במצרים, לא עליהם, כאילו, גדרות. כן, כן, כן. לא עליהם. הם יכולו לברוח, כאילו. אבל אף אחד לא עליהם. כן. היום מלך שפים.
אמרו ממלא הכספים. כן, כן, כן. כן, זה הוכחה. הרי הם קיבלו גם את העבד. אומרים שהעבד שמשתחרר מהאדון, הוא מקבלים את הדפוס של האדון שלו, עד כדי כך. עד כדי כך שהוא כבר לא בורח, כי דיברנו על זה אתמול. דוד אומר, אני עבדך, אני עביתך. מי שעכשיו שבו אותו, אז הוא מחפש לכם לברוח. מישהו כבר מנטליות של עבד, אז... כן, כן, בדיוק. אל תקשור אותי, אני עביתך, פיתחת להם עושר, אני נשאר איתך. זה הכל. כן, כן. זה ממש, אנחנו ממש רואים את כל העניין הזה, את כל העניין הזה, איך שזה מומחש גם בדורות שלנו. ואפשר באמת להשוות את זה למצב מבחינה פיזית. הם היו רוחנית כמו בשואה פיזית. במצב הזה שאנשים כבר רק בודדים שהאמינו בשואה, כל אחד שיצא משם יכול לספר סיפור מדהים, כי הוא למעשה יצא בכוחות האמונה שלו, הוא האמין שזה עוד אפשרי. שהוא יכול לברוח. שהוא יכול, הוא יכול. אבל הרוב היו יואשים כבר, אי אפשר היה. אבל זה אומר, מי שאמין, זאת אומרת, כן, נכון. עשו מחקר על החיילים האמריקאים שהיו בווייטנאם, על החיילים שהגיעו במלחמה מול אמריקה, לרוסיה. אז עינו אותם עינויים מאוד מאוד קשים, את החיילים האמריקאים. שנפלו בשבי בווייטנאם. שנפלו בשבי, ולמרות העינויים הנוראים, הם לא גילו סודות. לעומת זאת, מול הסובייטים, אלה שנפלו למרגלים, הם לא עינו אותם, לא כלום, אבל הם גרמו להם לכזאת הזדהות מול ה... מול השבים. מול השבים, ככה שהם התחילו לשיר שירים. ואין, נתנו להם זריקה. ישר הם דיברו. ההזדהות. והאמונה, זאת אומרת, למעשה רואים שהאדם, זה לא אומר שכל אדם שהאמין יצא, הרי הרוב לא יצאו, אבל זה היה תנאי הכרחי, זאת אומרת, בשביל לצאת ולשרוד. כן, יש ספר של... כן, נכון, נכון. אמא שהייתה בכמה צעות מוות. כן, כן. תמיד שואלת למה אצלי, אי אפשר לדעת כאילו למה, אבל יש צדה שוצאים 60,000 ו-40,000 לא הגיעו. כן. אז חלק את החוגר פיזי, זה מי? את הכוח העצום בסוף אתה לא יכול לדעת, אי אפשר כאילו לדעת ממה זה נובע, כאילו. זה נובע מכל המהות שלך, אבל למה אחד הצליח ואחד, אתה רואה לפעמים... אנשים מהם לא עוברים. כן, כן, יש ספר עכשיו יצא של אבא של אשתי באמת. במדינה, מה אנשים פה רואים? כן. אנחנו פה מקטרים את זה, מצאים מיליון קשים. ברור, נכון, נכון, נכון. בלי אוכל, בלי אוכל. זאת אומרת, אתה רואה, יצא עכשיו גם ספר של אבא של אשתי על ה... הוא שרד את המחנות ואת כל הדברים, ובאמת כל נקודה ונקודה, זה היה עניין שהוא האמין שזה אפשרי. זאת אומרת, כי זה היה ממש המון המון נקודות באורך זה שחסר שהיית מתייאש, הייתם מתייאש. אוכל, נכון? אין מה נעשה. אז אמא שלי אמרה, אני אף פעם לא הכבאתי אותו. אבל פה אנשים שמרו, אז היו גונבים את אחד שני. אני שם את זה עכשיו בבטן, מה שבטוח, בטוח. בכל אופן, מבחינת הנמשל שבעניין, כמו שפיזית בשואה, התנאי ההכרחי, לא היה תנאי מספיק לצערנו לרוב האנשים, אבל ההכרחי היה שאדם מאמין שהוא מסוגל לצאת. אתה מאמין בקדוש ברוך הוא מאמין בשוקל. אם במצרים אנשים כבר לא מאמינים שהם מסוגלים לצאת רוחנית משם, אז הם מתים. אז הם מתים פיזית. ולכן יש עדיין חשש שאם שני האותות האלה עדיין יגידו, גם קוסטה דחיות אולי אין. נגמר, הכל נגמר, גמרנו, אנחנו כבר התבוללנו. אדם של הנילוס זה כמו אדם של הברית, כאילו. שמה? אדם של הנילוס. מה שנפקו לדם. גם שם אדם, כן, זה מתקשר. בטח, בטח, אדם. אדם פה לכל אורך הדרך. כן, דם מילה, דם פסח, דם זה, כן, ואין ספק שאדם, בפרשות השבוע שלנו, אדם, דם הקורבן שזורקים, אדם זה, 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 זה סמל הברית, אין ספק. זה אדם דומה הנפש, דיברנו שבוע שעבר על זה. ועל זה, שבוע שעבר בוועיקר דיברנו. ועל זה אמר לו הקדוש ברוך הוא. אם גם פה הם לא מבינים שיש להם סיכוי, נגיד שזה עדיין לא מספיק להם, אז אנחנו לוקחים את האות השלישי. כן, התחלנו מהמטה, עולם הבינים עולם החורבן, עברנו לצרת ממוות ותחיית המתים, ועכשיו בוא נעבור לדם, הנה הדם הוא הנפש, ועל זה אמרנו הקדוש ברוך הוא, ולקחת ממימי היאור, ושפכת היבשה, שפכת היבשה וגומר, והיו לדם ביבשת. דהנה היאור היה אלוהיהם של מצרים, שורש ומקור הטומאה. זאת אומרת, כל המקור של הטומאה הזה, הרי זה, הרי אני תמיד שאני מדבר על האמונה והקדושה, הכל משולב. זה גם היה מצרים, זה הערבה, זה המקום הכי טמא בניגוד לקדושה, וגם היה האמונה. עבודה זרה שם היה, הם עבדו ליאור, עבדו לפרעה, עבדו ליאור. והראה להם הקדוש ברוך הוא את דרך גאולתם ממצרים, שיהיה על ידי ביטול
כל כוחות הטומאה של מצרים, להפוך את היאור הזה, את האלוהים של מצרים לדם, את השה לקורבן, וכן הלאה. זאת אומרת, הופכים את הכל מעולם הקדושה, מעולם הטומאה לעולם הקדושה. כמו דאמר, ובכל אלוהי מצרים יעשה שפטים. זה המשמעות של משחו קחו לכם. כמו שהרב חיים הזכיר אתמול, שמי שהיה מסוגל לקחת את השה שלו ביהוד בניסן, מסוגל לעשות את המעשה האמיץ הזה. ולקחת מול המצרים, הוא זה שיצא ממצרים. הוא היה ב-20%, הרי זה היה 80-20. כמו שאומרים, 20-80, גם אז היה 20-80. 80% מתו, 20% שרדו, וגם ב-20% היו רשעים. גם ב-20% היו דתן ואבירם. תחשבו שדתן ואבירם זה היה חלק מה-20%. אז מי היה ב-80? זאת אומרת, בסופו של דבר זה היה 20% אמיצים. כן, קורח. שהיו מסוגלים, היו אומרים, לא אכפת לנו, אנחנו לוקחים, אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, לוקחים את העשייה הזה מול העיניים שלהם. לא יצאנו עוד כלום, עוד לא יצאנו בכלל, אנחנו פה, אנחנו נגיד לנו עכשיו, מה אתם עושים? אף אחד לא יוצא, נגמר. מה זה, אתם הגזמתם. והם לוקחים את העשייה ביוד בניסן, קושרים אותו, כן, זה מעשה אמיץ כמוהו. אז זה בכל, זאת אומרת, המאבק הוא בעצם, קודם כל באמונה, וכמובן אחרי זה בקדושה, אז פה הוא אומר, הקדושה היא בעצם באה מכוח האמונה. זאת אומרת, אם אנחנו מבינים מאיפה אנחנו, ושאנחנו מכוונים לקדוש ברוך הוא, באמונה, אז גם הקדושה תהיה מתוקנת, אז ערוות מצרים יהיה מתוקן. ולכן קודם כל הוא אומר לו, את היאור הזה אנחנו הופכים לדם. בשלב הבא יהיה בכל אלוהים, בשלב הבא יהיה התלה. כי יציאת מצרים הייתה מעין התיקון הגמור, שעליו נאמר, ואת רוח הטומאה האוויר מן הארץ. שלעתיד לבוא בביאת המשיח יתבטלו לגמרי כל כוחות הטומאה ויהיו לעין באפס. ומעין זה היה ביציאת מצרים, שהייתה תחילת התיקון הגמור, שהקדוש ברוך הוא ביטל אז את כל כוחות הטומאה של מצרים כעין באפס. וזו הייתה הדרך שישראל יתעלו מטומאת מצרים, על ידי שכל כוחות הטומאה של מצרים יתבטלו. זאת אומרת, כי מייצאת חם ארץ מצרים, הרי הוא נפלאות. זאת אומרת, בעצם מצרים זה גם הדגם שבו, איך יהיה הגאולה לעתיד לבוא. זאת אומרת, במובן הזה של ביטול הכוחות הטומאה, כן? למעשה, גם רואים עכשיו את כל העניין הזה, שלאט לאט העניין הזה שוקע. כן? הרי כוחות הטומאה הם בהתחלה מאוד מאוד חזקים, ואחרי זה לאט לאט הכוחות הטומאה שוקעים, והכוח של הקדושה עולה. אז גם זה מה שיהיה ב... בשביל נקודות האלה, אתה אמרת, המטה אמרנו, זה עולם הבניין. להפוך את, גם עולם הבניין שנהפך עולם החורבן, יכול לחזרה, תחיית המתים. הם קיבלו שלושה פרסים, סוגריים, המטה מול הים, מפתח הים, הים זה נגד הנילוס, נכון? מחת אדם. והמטה שהם חיו וראו, ניסינו לקרות, הצרת. ראו, כולם היו נביאים בתוך ה... יפה. אז עברו משלושה מאמצים שעשו בגוף לשעה. זה הכל מתחבר להמשך, ודאי, כל אדם, והמטה הזה הרי המשך, בטח, בטח, ברור, איתו בקעת הים, זה עולם החיות, כן? ולכן, גם על הצרה הזו שאני מדבר, על הלשון הרע, כן? ולכן, הלשון הרע שזה מתקשר, תראו, יש כוח, זה מתקשר גם הצרה, כי בעצם הצרה זה הלשון הרע, ולשון הרע זה עולם החורבן, והכל התחיל מיוסף והאחים. והכל התחיל מזה, והתיקון הגדול אמרנו שויקח משה את עצמות יוסף עמו, כל העניין של עצמות יוסף שעולים איתם חזרה, ואז האיחוד שלהם, ועצמות כל השבטים, וכולם ביחד עולים, וכן. כן, כן, ודאי. לכן שהם עולים מהים עם המטה הזה, לוקחים גם את ארונו של יוסף. נכון. והארון של יוסף כאילו נאבד, ואז הוא זורק, יש את המדרש שהוא זורק את ה... הוא זורק ואז הארון צף. כי בלי זה אי אפשר לעלות, בלי התיקון הזה אי אפשר לעלות ממצרים. לכן זה מה שנשאר, נשאר לתקן את האחדות הזאת, את הצרת. לכן זה, בדיוק, לכן זה עמוק כל העניין הזה, כן, בוודאי. ולכן אף אם לא יאמינו לשני האותות האלה, יאמינו לאות האות האחרון, והאות האחרון הזה של אדם, זה בעצם הבסיס, זה בעצם הבסיס, זה האמונה בקדוש ברוך הוא, זה הקשר לקדוש ברוך הוא. שיראו איך שאלוהי מצרים בטלים כאפרה דהרעה, בדיוק כמו החמץ, כאפרה דהרעה. מבואר לפי זה מדוע בשני האותות הראשונים שבו המטה והיד לקדמותם, ואילו באות האחרון נשארו המים להיות דם. למה? לפי ששני האותות הראשונים מורים על ישראל שהם שורש הטוב, ויש להם תמיד תקומה. זה בשביל ישראל, תמיד חוזרים, תמיד הנחש יכול לחזור למטה. המת שנראה כמת הוא לא מת, כוסת דחיות אל ישרה והוא חוזר לחיות. אפילו ביותם במצבים הגורים ביותר. שיכולים הם לחזור אל השורש מכוח חלק אלוק הממעל הנטוע בהם, שבזה הם פגם. וזה זה, זה, זה היתרון שלנו.
של עם ישראל, אנחנו יש לנו נשמה אלוקית. אנחנו חלק מהקדוש ברוך הוא, ואם אנחנו חלק מהקדוש ברוך הוא, לא מבטלים את הקדוש ברוך הוא בשלום, אין דבר כזה. אנחנו חלק ממנו. מה שאין כן האות השלישי, לא שב לקדמותו, כי עניינו להורות על אלוהי מצרים שהתבטלו לגמרי בחינת לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. כן, השם מלאכם לכם ואתם את הראשון. אז זה באמת שלושת האותות האלה שבעצם בונים אותנו, את עם ישראל גם במצרים וגם לעתיד לבוא. טוב, עכשיו מתוך זה נוכל לעבור ולראות עוד קטע קטן לגבי החשיבות של מכת בכורות. כן, מכת בכורות זה ברש נון וב, מי שיש לו את ה... את הדפים הגדולים, בספר רש נון וב, וכן, גם פה, רש נון וב, רש נון וב, רש נון וב. אדם לא יכול להגיד ברמז, שהחתומים הופכים את המים לדם, אז הם רומזים בזה לעם ישראל, תדעו שזה אתם. כי הכישוף שלנו מתבטל אחרי זה, במהות זה מים, הרי זה לא היה כמו הכישוף של... אתה אומר, הפוך על הפוך. עם הסמיכות, עם הריח, אמר לו, זה אתם, זה באמת אתם, זה הסור שלכם, הוא רע. הסור שלכם הוא טוב. זה אשר, שזה מראה שאצל החתומים. בחיצוניות הם עשו דם, אבל זה התבטא לאחרי זה. יפה. כי שלהם זה התבטא בניגוד למשה. זאת אומרת שמשה הפך את המים לדם, זה המצרים. הם לא התבטאים. שהם הופכים את המים לדם, זה אתם. וזה חוזר חזרה להיות מים. יפה. וזה הסבר מה שאיב אמר. שאיב אמר, הרי שם המים חזרו להיות, הדם חזר להיות מים. כן. אז אתה אומר, זה בעצם רמז לעם ישראל. יפה. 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 הבנת מה שאומר? השאלה שציינת. השאלה, גם פרעה עשה את הנס עם המטי והנחשים. אפילו קטנים היו עושים את זה. ילדים הקטנים במצרים היו עושים את זה. כן, כן. אבל הסימן של הצרת הוא לא עשה. מה שפרעה לא. פרעה עשה את ה... אתה אומר בעומק, הרי גם פרעה, גם פרעה עשה את הנס של המטה והנחש, בסדר. ואת אדם הוא עשה, הנחש הוא עשה, החתולים עשו את הנחש. נכון, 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 נכון. אבל העניין של הצרעת לא יכול לעשות. נכון, שזה אולי השורש של עם ישראל, שזה השורש של האחדות. כן, שזה השורש של האחדות, שבסופו של דבר השורש באמת הוא הצרעת. הוא הצרעת שזה בעצם בא להגיד שכשזה מתוקן, אז הכל מתוקן. אולי רוצה ככה להענש קצת גם את משה, איזשהו דיבר על עם ישראל. כן, יש ודאי. אתה יכול להגיד, לא? הרי רש"י אומר שם. הפרשים הרי מסבירים שהוא נענש על זה, בטח, בטח. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה. בואו נראה את המשמעות של הלילה, כן? נראה ככה מה שנספיק קצת מהעניין של הלילה. אני צריך לצאת, בשבוע הבא יש לימודים או אין? נראה לי שלא, נראה לי שלא. אנחנו נהיה עסוקים ב... כן. שבת שלום לכולם. יש לבאר העניין המיוחד של חצות הלילה. כן, מה המיוחד בחצות הלילה? שדווקא בזמן זה בחר הקדוש ברוך הוא להוציא את ישראל ממצרים. כדכתיב, כה אמר השם, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים. כן, מה זה בלילה? כן, אנחנו יודעים הרי שהייתה גאולה גם ביום, יצאו הרי בעצם היום הזה. באמצע היום יצאו, אז למה הקדוש ברוך הוא בחר בחצות הלילה? שהקדוש ברוך הוא יבוא באמצע היום. ויקה את הבחורות, וייצאו, מה, למה צריכים את אמצע הלילה ואמצע היום? כן, ברור, יש לנו בעצם היום הזה יצאו בני ישראל מארץ מצרים, אבל יש לנו מצד שני את החצות הלילה, זאת אומרת, יש לנו בעצם שני צירים של הגאולה. להרוג אנשים זה לא... מה, המצרים מתו באמצע היום, בקריאת ים סוף שם, אמרו, כולם צפו על המים, מה? זה לא, כן. זה מים, כאילו... טוב, זה אולי גם כיוון. אבל בסדר, יש אולי... זה היה חצות, אבל זה היה בין חצות. כן, בדיוק. מה? אמר ככה. ככה זה היה בחצות, ודאי, ודאי. כי אומרים שלא יגידו שקדוש ברוך הוא טועה כביכול. ויש לומר, אבל הוא כמובן ייקח את זה לכיוון אחר. הרב מסלונים ייקח את זה עכשיו לכיוון אחר כמובן. יש לומר, דהנה חצות הלילה הוא שיח השיחות, כן? עוד פעם, שיח השיחות, אנחנו מתקשרים למה שדיברנו קודם. זה מסמל על שיח חושך. הדרך שבארנו אמר חז"ל, שלוש משמרות אבי הלילה, משמרת ראשונה, חמור נוער. שנייה, כלבים צועקים. דיברנו שפרעה הוא הכלב, נכון? מה אמרנו? כן, ומי עוד אמרנו שהוא הכלב שם? כן, עוד הזכרנו עוד. זה גוליאת. זה גוליאת, נכון, עם הכן, נכון, ככלב אנוכי, נכון? ככלב הוא השפל ביותר, המושחת שבבעלי החיים. הוא המושחת ביותר, דיברנו על זה אתמול גם, שיש לו גם את האופי של הגניבה. כן, הזכרנו את זה אתמול, כן, הכלב הוא גם גונב. זה הזכרנו, זה הרב אלפסי הזכיר בקשר של האפיקומן. בקשר של האפיקומן, מה? כן, גנוב גונפתי, נכון, זה, כן, שיש חיות ואפילו טמאות שיש בהם גם כוחות רוחניים, כמו שמצינו במשנה, ואז כאן אמר, קל כנשר, רץ כצבי, גיבור כערי, כן, אי אפשר שאלת שבוע שעבר לגבי החיות, ואז אמרנו שיהודה נמשל לאריה, כן, בנימין זאב יטרף, הם חיות טמאות,
אבל אף אחד לא נמשל לכלב שם, כן? דיברנו על זה שבוע שעבר, על, ה, על, ה, על, ה, על הקורבן ש, שכשהוא מתרצה אז נראה דמות של אריה, נכון? ואם לא מתרצה בזוהר, נכון? דיברנו, אז דמות של כלב, נכון? זה בדיוק, עכשיו זה מתקשר מה שדיברנו שבוע שעבר, על הקורבן, נכון? מה, מה הזוהר אומר? שאם הוא לא מתרצה זה דמות של כלב, ואם מתרצה דמות של אריה, כן? זה בדיוק שני הפכים. הכלב הוא, הוא ההיפוך של האריה. האריה גיבור כאריה. הכלב הוא התאומה, כאילו. הכלב זה סמל התאומה, כן. הכלב זה סמל התאומה. וכן מצינו בחזל כשור לעול וכחמור למסע. זאת אומרת, דימוי של חמור ושור, כן. שכל אלו הם כוחות רוחניים שיש בחיות. לצבי יש את כוח הזריזות, לארי יש את כוח הגבורה. ואפשר ללמוד להשתמש בזה לעבודת השם, כן? כמו שכמו המשנה מסכת אבות. מאמר כתוב, יששכר חמור גרם. אבל כלב אין בו שום כוחות רוחניים. כן, הוא מקשר את זה לעניין של המשמרת האמצעית במסכת ברכות, שרוצים להגיד לגבי עלות השחר והשקיעה, המשמרת האמצעית זה כלבים צועקים. כשהמסכת משתמשת בדימויים, זה לא סתם. כי בשיח השכרות, זהו רמז, הוא אומר, מה שבמשמרת שנייה כלבים צועקים, לפי שאז הוא זמן שיח השכרות. ואם במשמרת הראשונה עוד יש קצת אור מהיום הקודם, ומשמרת האחרונה מקבלת כבר מהיום הבא, הרי משמרת אמצעית אין בה שום אור וכולה חשיכות. כן, כשהיינו צריכים בצבא לשמור את המשמרת האמצעית, היה הולך הלילה. מי ששומר ראשונה, אז אחרי זה הוא יכול לישון. מי ששומר אחרונה, יכול לישון בהתחלה. משמרת אמצעית, צריך חשיכות. מה לעשות? כן, זה צריך חשיכות. אז זה בעצם העניין, כן? גם, גם, כן. בתוך המשמרת השנייה, שיח חושך הוא כחצות הלילה מרוחק משני הקצוות, אין מה לעשות, אז השיח. וזה העניין שהוציא הקדוש ברוך הוא את ישראל ממצרים בחצות הלילה דווקא. כן, להראות בזה שגאולת מצרים היא דווקא בעת שיח השיחות. דווקא כשהמטה הופך למקל, דווקא כשאני רק אמת. כן, דווקא כשהכבים צועקים. דווקא אז, כי זה לעומת זה עשה אלוקים. בכל העניינים זה לעומת זה. נחש מול מטה. כן, דם מול מים, כן, לבן, כן, וכאשר יש התגברות החושך, יש לעומת זה התגברות הקדושה. תמיד צריכים לראות שרואים חושך, שרואים חושך, צריכים להגיד, בוא, איפה הקדושה? כן, זה הבשורה שלו, ואתה הופך את זה. קודם אמרנו שלא צריכים להתייאש, נכון, שאמרנו שיש סיכוי. פה הוא אומר, שאתה רואה חושך, הוא הופך את זה לגמרי. זה אידיאל כאילו. מה עשו בסוף? כי הוא אומר, וואי, אם יש לך זה חושך, וואו, זה נהדר. אוטוטו שהגאולה מגיעה. כן, זה כאילו זה... אתה רואה בשואה, אין שיח חושר, ופתאום... כן, אבל איך תגיד את זה למי שהיה בשואה, כן? זה... הכלבים עצמם אבל רואים שזכו לאבד אורות מצועתם, שזה עוד יותר נמוך, כאילו, מהכלב, יש את הצועות של הכלב, הגיעו אורות מצועתם, עשו תפילין ומזוזות. בטח, לכלב תשליחו נוטו, וואי וואי. כן, אז גם השיח... כן, והוא אמר... היום הרי הכלב זה החיה הכי אהובה. הרב אלפסי אמר אתמול שדווקא גניבת אפיקומן, גניבת אפיקומן היא כנגד הכלבים, כי הכלבים, התכונה שלהם זה לגנוב. זאת אומרת שכנגד זה גונבים את האפיקומן, כאילו משתמשים בגניבה, נגד התכונת הגניבה של הכלבים שכל הזמן לא לוקחים. כן, כן. זה קרה בבוקר או בלילה? מה? זה קרה ביום השעות של היום. בעצם היום הזה הוציא את עם ישראל ממצרים, הקריאה עצמה... בפשטוס בשביעים, זה קרה ביום בפשטוס, זה קרה ביום, בפשטות, שוב, אני צריכים להסתכל במדרשים, אבל בפשטות זה קרה בשביעי, ביום, לכאורה. ועל דרך שפרשו צדיקים, מאמר חז"ל, יומא דאיבה כולי שימשה, כן? זה נורא מעניין, הוא אומר, מהביטוי הזה, כן, אני פשוט הבאתי את המסכת, זה נורא מעניין, זה נורא מעניין, במילה אחת בגמרא, הגמרא שם דנה, דנה בעניין של הקורבנות, שהיו מביאים אותם בבוקר, והממונה היה אומר להם, הגיע הזמן של הזריחה, ואז אפשר להקריב את התמיד, כן, במסכת הגיע בריקאי, ואז מספרים ושואלים למה הוא צריכו לכך, כי פעם אחת היה מעונן והוא חשב, וחשבו שכבר עלה היום, זה היה אור הלבנה, ובעצם משחטו את התמיד של בוקר, ואחרי זה התפזרו ערבים וראו שבעצם זה היה הריח. אז לכן היה צריך תמיד ההוא שבחברון, שיגיד להם אני רואה את השמש. ואז על זה אומרת הגמרא, איך יודעים את ההבדל בין לבנה לשמש, מהידענים איך יודעים, לבנה עולה כתימור, אומרים ככה, אינו דומה תימור של חמה לתימור של לבנה. כי הלבנה זה כמו מקל, האור שלה עולה כמו מקל, החמה הזה לכאן ולכאן, האור מפציע לכמה כיוונים, כזה קרניים ככה זה, ומה קרה שם? היה יום מעונן היה, מפציע לכאן ולכאן. זאת אומרת, יום המעונן זה מתפזר לכל הכיוונים. אמר רב פאפה, שמע מינה, יום הדעיבה,
כולה שימשה, זאת אומרת, כשיש שמש ביום המעונן, אז בעצם רואים אותו כאילו הוא כולו שמש. זאת אומרת, למרות שהוא יום מעונן, כאילו דווקא ביום הדעיבה, שהוא מעיב, דווקא ביום שהוא מעיב, הוא נראה כמו שמש, שזה מה שהיה מעניין. הוא מפזר את האור בצורה... בדיוק. לכן, למרות שבעצם השמש לא עלתה, זה היה נראה כאילו כולו שימשה, נכון? זה המשמעות. האור של הירח הוא לא השתקפות בעצם של השם. זה ברור, אבל זה... בגלל זה, זה האור שלו שונה. נכון. הוא הרבה יותר ממוקד. כן. אמר דוד, השמש זה... יפה, כן, אבל מה קורה ביום הדעיבה? זה אותו דבר מקל ומטה, שהמקל הוא נראה אור כזה, והמטה הוא נותן לפה. אה, נהדר, נהדר, וואו, איזה יופי, כן. שהמקל זה הלבנה. המטה זה השמש, המטה זה השמש, כן, יפה, איזה יופי. אז באמת, נכון? אז באמת, אז פה הוא אומר שדווקא ביום הדעיבה, דווקא זה יטעה אותם לחשוב שכבר השמש עלתה. ודווקא היום המעונן שהיה חשוך כזה, הם טעו, כן? אז זה בעצם, כן, אז בעומק הוא לוקח את זה לפה, שכאשר החושך יכסה ארץ, כי יום הדעיבה, שהוא חשוך לגמרי, והם רואים בו שום קרן אור מהשמש, אז כולי שימשה... במובן, זה כאילו משל ואומר, כי הקדוש ברוך הוא מקור החסד, כל הנהגתו חסד, לכן אפילו יום שנראה לכאורה כולו דינים, רחמנא ליצלן, הרי באמת דווקא אז כולו חסד, דווקא שהיה נראה להם מעונן, דווקא אז זה היה נראה כאילו כבר יש שמש, כי מאמר הבעל שם טוב הקדוש, אותו יגן עלינו בפסוק, ואנוכי אסתר אסתיר פני ביום ההוא, זה ידוע, יש השיר על זה, שהקדוש ברוך הוא כביכול מסתתר בתוך האסתר, בתוך הענן, בתוך הערפל, כמו שאומרים, ומרן אדמור בעל בית אברהם, זכותו יגן עלינו, אמר על הפסוק, ומשה ניגש אל הערפל, יש לו שם האלוקים, חושך, ענן והערפל הם שלושה דרגות, שתי שלוש דרגות, חשיכות זו למעלה מזו, וערפל הוא החשיכה האהבה ביותר. ומשה ניגש אל הערפל, יש לו שם האלוקים, היינו שמשה רבנו עליו השלום גילה, כי בתוך הערפל שם נמצא האלוקים, וזה היה הגילוי שגילה הקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים, יותר עמוק ממה שאמרנו עד עכשיו. זאת אומרת שדווקא ככל שיותר חושך, צריך להגיד איזה יופי. הוא נכנס בענן, שם דווקא שיא הקדושה. שיא הקדושה, כן, בדיוק. בדיוק, שהגאולה היא דווקא בחינת בחצות הלילה. בחצות, בשיא החושך, כמו שהגאולה עצמה והייתה אז, כך גם החלק השני של גאולת מצרים, מה שהקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל לחלקו ונחלתו, היה דווקא אז, דווקא בשנייה הזאת, ברגע הזה, כמו דכתב, ביום הקוטי כל בכור בארץ מצרים, הקדשתי לי כל בכור בבני ישראל, באותו רגע, כמו שאמרנו, המטה הוא מקל, הוא מקל למצרים, מטה לישראל. זאת אומרת, באותו שנייה, הקוטי כל בכור בארץ מצרים, הקדשתי לי כל בכור בבני ישראל. שאז היה הן הגילוי של ביום הקוטי כל בכור בארץ מצרים, והן הגילוי של הקדשתי לי כל בכור בבני ישראל. וזו שמור חזל, שקדוש ברוך הוא משתעשע בחצות הלילה עם נשמות הצדיקים בעולם העליון, כן? הצדיקים אלו הם עבדי השם, עומדים בבית השם בלילות, כן? סוף שירי המעלות, כן? עומדים בבית השם בלילות. לפי שבעת התגברות החושך, יש לעומת זה התגברות הקדושה. כן, אפשר טיפה להמשיך, אבל לא נאריך מעבר לזמן, אז ואידך זיל גמור. כן, ידעת השם, ידעת השם.